רוני מצרי לבוא ולהציל את המצב. באתי בכוונות טובות, מתוך מחשבה שאני לתרום לקהילה יותר מאשר אולי הקהילה תומכת בי, ולנסות לעשות משהו שונה באשקלון. אני לא הכרתי את הענף, לא הכרתי כלום. למעשה, הבקשה הייתה לבוא לשנה אחת, כי זה ממש לקראת התחלת העונה, ואחרי זה ימצאו מישהו אחר שיקח את הקבוצה. בסוף השנה הזו גרה עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, והגענו לשש שנים. ואני רואה אחרי שש שנים, נכון ששנה שעברה חשבתי לעזוב, אבל זה היה בתקופה שהקבוצה ירדה ליגה, ולא הייתי רוצה שהנושא של ליגה תדבק בי. זאת אומרת, אני אמשיך עוד שנה ולעזוב, איך אומרים, בסין. היינו מאוד קרובים לפיינל פור השנה, וקרה מה שקרה, שברגע האחרון אנחנו קטלנו, אבל למרות הכל אני חושב שהייתה לנו עונה יחסית טובה. עונה מבחינה כלכלית מאוד יקרה, מאוד יקרה, ואמרתי זהו, אני חושב שבתום העונה הזאת אני מסיים בקבוצת כדורסל ברמה, אנשים עמידים, ויש פה אנשים בעיר, אנשים עמידים שיכולים באמת לתת כתב גם לעירייה ולהקים קבוצה שתביא כבוד בדור לעיר. עד מה יותר גרם לך לעזוב באחוזים? הפן הכספי? הפן הכספי או האלימות? כאילו, מה אתה חושב גרם לך יותר? את זה לאחוזים. באמת אמרתי קודם, אתה יודע שאתה, איזה טיפה גורמת לכך שהמה יגרשו. אז כל דבר, והצד הכספי הוא באמת משמעותי, כי תראה, אנחנו לפעמים עושים תקציב של שישה, תראה, היו פה הרבה מאוד דיבורים לגבי התקציב. כן. אז קודם כל בואו נבין שהתקציב שהעירייה נותנת זה 3 מיליון שקל. כן, הכי גבוה בארץ. בבקשה? הכי גבוה בארץ. ממש לא, לא, לא. לא? לא, בטוח שלא, אבל לא משנה. זה לא רלוונטי. א', זה לא נכון, אבל באמת זה לא רלוונטי. אני חושב 3 מיליון. אני אגיד לך שגלבוע גליל מקבלים 4 מיליון שקל, ופה זה הנקודה. 4 מיליון שקל, שבהתחלת העונה הם מקבלים 10 צ'קים, של 400 שקל כל חודש. 400 אלף, כן. 400 אלף שקל כל חודש. כן. עכשיו, תראה, אז כל השנים קיבלנו 3,150. צריך להבין שבשנים הראשונות מעל 1.5 מיליון שקל הלכו החזר חובות העבר. כן. זאת אומרת, למעשה קיבלנו רק לשימושנו 2,450. 750 הולכים לנוער. הנוער עולה קרוב למיליון שקל בשנה. כן. אז זה בעצם, אז ככה, אם אתה רוצה להקים קבוצה, צבירת הגירעון הזה שנובע בעיקר בשלוש שנים הראשונות, כי בשלוש שנים הראשונות לא קיבלנו את מלוא התקציב. זאת אומרת, קיבלנו את השלוש, מבחינת העירייה, 3,150, אבל הוא הלך לדברים אחרים. עכשיו, אי אפשר לדעתי להקים קבוצה, תראה, ב6 מיליון שקל. תראה, יכול להיות... לא עושה איזושהי שאלה, אתה חושב שלתמוך ברוני אלדן אשקלון בליגת העל, במבנה שרוב... אני בעצמי הייתי בכמה משחקים, ראיתי רק זרים במגרש. בבקשה? אני ראיתי, הייתי בכמה משחקים, אני ראיתי כמה זרים במגרש. השאלה אם אתה חושב שלתמוך בקבוצת אלדן אשקלון זה תמיכה בספורט, או תמיכה בהצגה? אז אני רוצה להגיד לך שאני אני מסכים איתך, העיר צריכה להחליט מה לעשות עם ה3 מיליון שקל, או תראה, הקבוצה עלתה 2 מיליון דולר. כן.
יש לנו אולי 250, 300 או 400 אוהדים. כן. שרופים. גם פה יש לי קצת השגות, כי יש באוהדים, באמת יש אנשים... יותר מדי שרופים. לא, באמת יוצאים מן הכלל, ויש כאלה שגרמו לכך שלמרות ששילמנו את הכרטיסים ואת ההובלה ואת המסעות וכרטיסים לחו"ל, באו למקום, לעולם שלנו או של האחרים, רבו במקום, ולנו זה עלה עוד איזה קנסות. כן. אבל אני אחזור לזה, אני חושב מה שאתה אמרת, זה נכון. העיר צריכה להחליט אם היא רוצה באמת משהו, תראה, היינו בחודשיים הראשונים בראש הליגה, בראש טבלה. באמת, אנשים הלכו עם ראש למעלה. כן. עם ראש למעלה. אז זה קרה, ומעדנו, וקוראים לו נפצע, מורגן נפצע. עכשיו, תראה, השאלה באמת זה סדר הדיפויות של העיר. אתה יכול לבוא להגיד, בעצם למה לבנות היכל תרבות כל כך יקר? לא, אם אנשים באים ומאות אנשים תורם לתרבות, השאלה, רק שנייה, השאלה אם זה, אם הקבוצת כדורסל תורמת לתרבות, לספורט באשקלון, זו השאלה, אם אתה מרגיש שזה תורם לספורט או שזה תורם להצגה? לא, אולי השאלה אם זה הצגה יקרה או שזה הצגה ש... מה זה הצגה? זה הצגה אחרת, זה לא... הוא אומר שזה, הוא לא תורם לספורט האשקלוני כל כך, הקבוצה. בגלל שזה הרוב זרים, השאלה אם הוא תורם להצגה או שהוא תורם לספורט. זה מה הרגשה שלך? מה הרגשה שלך, שאתה תורם להצגה או שאתה תורם לספורט? תראה, אני תורם לאשקלון, אני לא חי בבועה. כן. כל הספורט, כל המדינה עובדת בצורה כזאת. תגיד לי בירושלים כמה יש לך אולי זרים. הם החליטו, זאת אומרת, חושבים שהזרים מצליחים להרים את רמת הספורט בעיר. כן. אין בעיה, אם באמת כל... תראה, אם... אתה חושב גם ככה על אשקלון? אם כל המדינה, בבקשה. אתה חושב גם ככה על אשקלון? אם אשקלון החליטה ראש העיר או העירייה, כן. החליטה שהיא רוצה קבוצה בליגת העל, שזה מוסיף כבוד לעיר. אני רוצה להגיד לך שאני הייתי בגמר גביע המדינה של הפועל אשקלון נגד הפועל תל אביב. כן. תראה כמה, כמה כבוד זה הביא לעיר. כבוד למי? יותר מכל הצגה לעיר, לעיר עצמה. איך? מה זה איך? כתבו על אשקלון פעם ופעמיים בצורה חיובית ולא דיברו. כן, אבל זה לא אשקלונים. אני גרתי פעם באשקלון. אבל רק שיש לי שאלה, יוסי, זה לא אשקלונים. זה לא משנה, אבל לא, אבל אני, אתה לא ירדת לסף דעתי, יוסי. אתה, אני, לא, לא, אני, לא. סליחה, אתה נכנס לדיון. מה זה ספורט, ואם שווה בכלל... לא, אבל זה מה שאומר שזה לא משתיים לו, בגלל זה הוא עוזב. בגלל זה אף אחד כבר לא כל כך... בגלל זה העדה למכבי תל אביב ירדה. בגלל זה העדה למכבי תל אביב ירדה. אני מצטער להגיד לך. אני אומר לך שאני זוכר שהייתי צעיר, היה משחק של מכבי, היו סוגרים את כל העיר. עכשיו יש משחק של מכבי, אף אחד לא בא. לא, אני אומר את דעתי שאם היית משקיע יותר בנוח זה... גל. אם העדה למכבי ירדה, איך כל משחק ממלאים את רוקיה? איך מתי שהיה את החצי גמר, אני הייתי, הלכתי ברחוב, אני ראיתי את כל העם מלא. העדה ירדה. לא, תשמע, אני הבנתי את יוסי. לא, אתה שואל, אני מנסה לדבר, אני לא הולכת לדבר. סליחה. זה לא הסגנון שלי. צודקת. אני חושבת שהשאלה היא שאלה עקרונית בכלל. אתה רוצה לקיים פה דיון עכשיו עקרונית? לא. מה? לא, אני רק שואל, אני לא רוצה לקיים דיון. אתה שואל ועומד וזה, אז תן לי אולי בכל זאת לסיים שלושה משפטים. כן. אני מתחילה מההתחלה, בתקווה שהפעם זה יסתדר. אתה רוצה לקיים דיון עקרוני, מה זה ספורט, אם צריך ספורט, אם צריך קבוצות ספורט עירוניות, אם צריך את מכבי תל אביב, לא צריך את מכבי תל אביב. זה דיון עקרוני. מה הספורט עושה, האם זה רק הצגה, או זה חיבור לערכים מסוימים, או זה... או זה תורם משהו לתלמיד של עיר, אם זה עושה משהו לנוער, שהוא מסתכל ואומר, כשאני גדול, אני רוצה להיות ככה או ככה. זה דיון מאוד רחב, זה לא היריעה פה, המקום לעניין. נכון. אתה מבין, זה למקום הזה, שאתה שואל אם זה הצגה או זה ספור. ברור שזה גם כן שואו, זה ברור לגמרי, השאלה מה השואו זה עושה.
אני שאלתי את יוסי אם זה השואה הזה גרם לו, ההבנה הזאת גרמה לו לעזוב את הקבוצה, או או שהרצון שלו באמת ללכת, הוא עשה את שלו והוא מעביר את השרביט למישהו אחר, זו השאלה. תראה, זה הסף דעתי. תרמתי לקהילה מתוך באמת הרבה רצון טוב לכל הקהילה, עד לגבול מסוים. אני יכול מצד שני, אני חושב, כמו שאתה אומר, באמת, במצב של הספורט העיר, העיר צריכה לקבל החלטה, זה לא רק עיר, זה לא משהו שאפשר להמיס רק על אדם אחד. יש פה הרבה אנשים עמידים בתוך העיר, אז אני בשביל הכבוד של העיר ושזה מוסיף לנו, אז אנחנו תורמים לספורט. תודה רבה. בהצלחה. תודה. תודה לכם. בהצלחה לכולם.